כן, טל, מה יש לך להגיד לחדשות? מזל טוב לדורון. קרתי קיט שלנו. זה הכל? זה הפעתי בטלמה. לא התעוררנו, חכה. תן לנו ליפול פעם פעמיים ואז נוכל לדבר. אני מושג. מה יאללה, דורון, יאללה, שב, ואנחנו נעשה כאילו אנחנו מרימים אותך. לא, אתה תעשה סקווטים, כאילו, תעשה סקווטים, תעלה עם המצלמה, זה יאללה. יאללה, מזל טוב לדורון. שלום, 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 די, זהו, נגמר הכוח?